היי גייז, מה קורה? אז היום אני ממשיכה עם עוד סרטון של ללמוד לבשל עם אשלי. היום בבוקר שאלתי את הבנות מה הן רוצות שאני אכין להם היום, ואנחנו סיכמנו שנעשה לזניה. כשהתחלתי לחפש מתכונים, אז בעצם הגעתי לערוץ של ג'יימי אוליבר ביוטיוב, וראיתי שהוא עשה סרטון על איך הוא מכין summer vegetable lasagna. אז זה כאילו לזניית ירקות לקיץ. יש המון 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 דברים שאני צריכה ללכת לקנות שרשמתי לעצמי. אני לא רוצה להיות רעבה בסופר כי אז אני אקנה שטויות, אז רגע לפני הכנתי לעצמי משהו קטן לאכול. טיים. ולמה האספרגוס בארץ נראה כזה מאפן לעומת האספרגוס בחול? בצל סגול. לא בצל סגול, בצל ירוק. למה אני אומרת בצל סגול? אני צריכה בצל ירוק. טיים, שזה תימין, שמסתבר שהשם האמיתי של זה זה קורנית. אפשר לשאול אותך שאלה? איך יודעים אם שום טוב? נגיד אם הוא חום זה לא טוב? הם קשים, השניים קשים, הצד שלהם קשים. הנה מעולה, שום טוב. גם בצבע, גם קשה. לא. לא, למה יש זכר ונקבה? בפלפלים? נכון, בפלפלים יש זכר ויש נקבה. ומה, יש הבדל בטעם בין זכר לנקבה? זה זכר, אוקיי. וארבע זה נקבה. הנקבה היא יותר מתוקה ויותר טובה לממולאים. וואלה, אולי פעם הבאה אני אכין ממולאים. אז אנצ'ובי, בגלל שאני נשואה לעידן בקשי, אני יודעת איפה זה. זה נחשב ממש טוב, הוא יקר רצח. יאללה, נו, נלך על הטוב. פנק אתכם עם אנצ'ובי טוב ויקר. טוב, אז בסרטון הוא שם ציר של מרק אוף. אני רוצה להשאיר את המתכון כשר בשביל מי שלא אוכל בשר וחלב ביחד, כי הולך להיות בזה, זה הולך להיות חלבי. אז אני רוצה ציר פרווה. עכשיו שם זה הגיע בתוך כאילו צנצנת זכוכית, ובארץ אני יודעת שיש לנו את כל האפקות מרק אוף. אני אחפש צנצנת, אבל רגע, מה זה? לא, זה לא זה. זה לא זה, זה סתם מרק. הנה, chicken stock, beef stock, אבל הנה, זה גם. זה הפקה. אני אשתמש בזה, זה גם עובד, כזה כאילו, כי אני לא צריכה את כל הדבר הזה, אני רק צריכה לחד פעמי. אז אולי תבליות. רגע, מה זה? כאילו הקטן עולה 7 והגדול עולה 21, אז מה, אני אקנה את כל הגדול בשביל כאילו, אני לא בקושי משתמשת בזה, נראה לי אני אקח כזה. אוקיי, אפונה, כפור, 1, כאלה? זה היה פול? זה לא, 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 זה לא. קיצור, נראה לי, הולכים על הפול. יו, אני ממש מקווה שהילדים שלי יאכלו את זה. שמנת לבישול 500 מיל. צריך קוטג' ואני די בטוחה שבמקרים כאלו צריך את ה-9%. נראה לי בשביל זה יש את ה-9% בשביל הבישולים וכאלה. ויש לנו פרמזן שהבאתי מאיטליה ממש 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 טובה בבית, ועידן יהרוג אותי אם אני אבזבז את כל הפרמזן הממש טעים מאיטליה על משהו שהוא כישלון. אז אני אקנה פרמזן, שיכול להיות שזה גם ממש טוב, אבל לפחות זה לא מה שהבאתי מאיטליה. זהו, ממש כמעט סיימנו. הדבר היחיד שנשאר לנו זה לזניה עצמה. יש לזניה כזה ויש לזניה כזה. אומייגאד, אני שונאת שאני מתוך דילמות נורא נורא קשות. תרשמו לי בתגובות, איזה לזניה אתם הייתם לוקחים? אין צורך בבישול מוקדם, וזה כן יש לו צורך בבישול מוקדם נראה לי. קיצור, אני אוהבת דברים שאין לו צורך בדברים. לא צריך, זה בשבילי. החשבון שלי הגיע ל-260 שקל. כל פעם שאני כאילו מצלמת את הסרטונים האלה של ללמוד לבשל עם אשלי, אני בסופו של דבר מגיעה למסקנה שגם אם זה יצא ממש ממש טעים, זה פשוט יותר זול שאנחנו נצא לאכול. הכי זול, הכי זול, זה שאימא של עידן תכין לנו את האוכל, זה הכי זול. אומייגאד, אני לא מאמינה שאני עושה את זה. אוקיי, בואו נראה את הסרטון. So we're going to do lasagna in under half an hour. This is a beautiful vegetable spring summer. מתחת לחצי שעה, נראה לי לא הגיוני. אז אני חייבת להגיד לכם שאחד הדברים שאני באמת נורא נורא אוהבת במטבח שלי, זה שהמשטח הזה, שהוא מדקטון, אני יכולה לחתוך ישר עליו. איזה מקצועית אני נראית עם הסכין הזה. אני לא באמת טובה בלבשל. אני יודעת שאתם מסתכלים ואתם אומרים, אומייגאד, אשלי, רק לא לחתוך אצבע. זה לגמרי מה שעובר לי עכשיו בראש. בואו נראה באיזה מין כלי. רגע, כזה? כזה. מה זה באמת משנה? אני בטוחה שיש הבדל בין סיר למחבת, הרי לא סתם המציאו סיר.
ומחבת. אבל מה שהוא מראה בסרטון זה לא בדיוק, זה כאילו סיר יותר. זה סיר פשוט פחות עמוק. טוב, אני הולכת על הסיר. אני מתה על זה שהוא עושה 4-5 כפות. מי יודע שזה 4-5 כפות? אשלי והצבא כשהיא צריכה כך. כאילו הוא אמר שאם צריך לקלף אותם, אז לקלף אותם, אז זה כאילו ככה. אחד, נכון? או, רגע, ככה, ככה. מה קורה במקרה כזה שיש שניים? זה ממשיכים לקלף או שזה... נראה לי אפשר להשאיר אותו. בצל ירוק. או, שיט. אתה חי? אתה עובד? צריכים את הדבר הזה של השום שגוד נאוז איך קוראים לו. נראה מדהים, כל הכבוד לי. בצל. אומייגאד, זה נורא לא נוח לעשות את זה ככה עם יד אחת. יש? יש. שעה לקלף את השום הזה. אוקיי, שום בפנים ו... כמה כוח צריך? וואי, זה אחד גדול. וואו! אומייגאד, זה השפריץ לי על הפרצוף. זה לא יוצא. זה לא יוצא. זה נתקע. למה זה תקוע לי כל השום? יאללה, 3-4 ו... אומייגאד, נראה לי היא בסופר שיקרה לי שהיא אמרה לי שאני צריכה שום קשה, כי זה קשה מדי. אני בסטרס. אם אני לא מצליחה לקלף את השום, נראה לי היא בחנות בחרה לי את השום הכי גרוע שיש. הכל נדבק לי לאצבעות. מלח. פלפל. עכשיו האנצ'ובי. עכשיו האנצ'ובי, האנצ'ובי. קצת מהשמן. יאללה, אחד. שתיים, שלוש, ארבע. אני מריחה את האנצ'ובי. וואלה, זה טוב. ג'ימי אוליבר, מה אתה עושה? אלגנס לזה. קצת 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 מדהים. איך אני גאה בעצמי כרגע? אתם גאים בי? תגידו שאתם גאים בי. שמו, נראה לי זה באמת פול, כי ככה זה נראה אצלו. אקסלאט. אה, עכשיו מגיע לובלי פרש מינט. הוספתי את הננה. הנה הננה. זה נראה לי פחות מומלץ. הייתי צריכה להוציא אותה מהננה קודם. רגע, אני יכולה שזה הרגע של הפיקשוש. אתם יודעים לפיקשוש, לרגע. טוב, לפחות הפעם אני יודעת מה זה הרגע, כי כשהילדים ימצאו כל מיני כאלה, אנחנו יודע שזה בגללי. אוקיי, עכשיו הרגע שאני שמחה שכתבתי את הכל לפי הסדר, כי עכשיו צריך את ה-300 מיל של שמנת לבישול. זה 300 מיל. נכניס פנימה. עכשיו זה מתחיל לראות לא בריא. בא לי שזה יהיה מרוכז. לזה נוסיף את המים, ואז נוסיף את זה פנימה. אז בזמן שזה מרתיח לי את המים, לידכם, כמו שאתם שומעים, אני אכניס את כל הקוטג', זה היה נראה כאילו שם את כל הקוטג'. קוטג', here we go! אוקיי, זה מתחיל לתפוס צורה. מי מתקשר אליי עכשיו? אומייגאד, איזה לחץ. אימא שלי. היי! מה קורה? אני באמצע, אני מצלמת שאני מנסה לבשל, תראי. לזניה ירוקה לקיץ. יאללה, יש לי פה את המרק אוף. זה מרגיש לי ממש מוזר ומיותר שהכנסתי את זה עכשיו. עכשיו הוא מתחיל למעוך את הכל. עכשיו, אין לי את הכלי הזה שהוא מועך איתו דברים, אז איך אני אמעך דברים? נראה לי פשוט עם זה, אני אתחיל למעוך. יש לי בעיה, שלי הרבה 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 יותר נוזלים משלו. לא, אני אמורה למעוך את זה קצת. נראה לי דווקא אני צריכה להעלות את האש בשביל שזה כאילו יתעדה קצת, נכון? כי נראה לי שלא פחות נוזלים משלי. אז אני אתן את זה טיפה להתעדה ובינתיים אנחנו נכין את הכלי ללזניה. הנה יש לנו את הכלי. אוקיי, אני חושבת שאני לומדת משהו בבישול כי זה שהגברתי ממש ונתתי לזה עכשיו כאילו רתיחה של איזה דקה וחצי ממש הוציא הרבה מהנוזלים. אז נראה לי שאני... באמת מתחילה ללמוד משהו על בישול. יש. יאללה. בואו ניקח. רגע, אוקיי.
רגע, אתה מפריע לי, אתה יואו, שלא תיפול פנימה. אומייגאד. כאילו כתוב שלא צריך לבשל את זה לפני, אבל אני אגיד לכם את האמת, זה נורא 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 קשה, וזה מרגיש לי לא הגיוני, ומישהו פעם אמר לי שעדיף לטבול אפילו לרגע לתוך מים רותחים לזניה, וגם כאילו החתיכות לזניה שהוא משתמש בהם, אוי שיט, זה נשבר לי במים. זה לא נראה, כאילו זה נראה מבושל כזה, זה לא נראה כמו ששלי, כמו קרטון. Lasagna sheet. Oh my god, כל הדבר הזה גם אמור להיות מחומם. On a medium heat. Oh my god. די, אני מזיעה כבר. זה לא כיף. וממש אהבתי שהוא אמר חצי שעה, למה אני כבר שעה עושה את זה. Oh my god. חם לי, נראה לי סיימתי. אוי לא, לא סיימתי. יש לי את החתיכות האלה של האספרג. יאללה. קצת ימין ומלח ומפזרים מעל. אני מזיעה פה כבר. יא רייט, חצי שעה, אני כבר שעה וחצי, איזה חצי שעה? אומייגאד, הלמטה התחיל להישרף לי. יש כאן ריח של עשן. הוספתי את האספרגוס ועכשיו אני צריכה כאילו להכניס את זה לתנור. לכמה זמן? 8 minutes under the grill. יואו, איזה בלגן. אוקיי, אז זה נמצא כרגע ליד הגריל. אני כל שנייה בודקת כדי שזה לא יישרף לי למעלה. אתם רואים איך זה קצת נשרף למטה. אז הוצאתי את זה עכשיו מהתנור כי אני ממש צריכה ללכת לאסוף את הבנות. ובטח עוד נחמם את זה שוב. אז אני פחדתי כאילו שלמעלה יישרף. אז ברגע שזה התחיל להיות כזה קריספי וצהוב, הפסקתי. זה נראה... סליחה, אני הכנתי אוכל. אתה רוצה סיוויץ, זה בריא. אבל לא, תפסיק לאכול כל מיני שטויות, אני הכנתי לך אוכל. זה לא שטויות. אבל... מה אמרת? אני הכנתי לך אוכל. אני צריך לאכול את זה? מה זה צריך? אני חייב. אתה חייב לאכול את זה, אתה חייב לאהוב את זה. אין לך ברירה. זה פחד. החזרתי את זה עכשיו עוד קצת לתנור, כדי שהלמעלה יהיה... יותר קריספי, איך זה נראה עידן? נו תגיד, זה נראה סבבה כאילו, כמו מישהו שיודע לבשל. נראה משהו שנשרף פה גם. כן, למה זה נראה כאילו זה נשרף? כי הגזם קצת עם הגובה ששרף, לא? לא, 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 אל תיגע, לא. לי, את רוצה לראות מה מאמי הכינה? כן. כן, רוצה להציץ? כן. תסתכלי. יאס. מה את אומרת? מה את אומרת? את גאה בי? כן. כן? הוצאתי את זה הרגע מהתנור, ווואי וואי וואי וואי. אפשר? וואי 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 אחד? אפשר? לא יכול לחכות. תודה רבה. אני חושבת שזה, זה, זה לא טוב. זה כן, פחות מרושן. זה לא טוב. כן. יואו. הבאת מישהו שיוכל את זה? או שכאילו אנחנו, כאילו, אנחנו הקבוצה... יואו, בבקשה, לוואי, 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 שיהיה את זה טעים, הלוואי. מה יש למעלה? זה נראה כמו קוטג'. יש קוטג', יפה, עידן. זה לא נשמע לי טוב. אבל זה מה שג'יימי אוליבר אמר. אני לא יודעת אם זה אמור לראות ככה. אין לי כוח, אני פשוט אין לי כוח לזה שאני מבשלת. אני מנסה. רגע, הנה אני מביא לה. יש פה קוטג'? יש פה קוטג', כן. Same. It's the same, yeah. It's the same. אוקיי. נו. תגידי, יש מצב ששם בתוך הפול? אני אגיד לך מה. יש בזה פול. כן. I couldn't find like the same white beans. לא, זה כפור. אבל הוא גם משתמש בכפור. גם כפור אני צריך לאכול. נו, תיתם, תיתם, תיתם. נו, תיתם, תיתם. רגע, צריך אותה. את אוהבת? יאמי. אתם אוהבות? כן. כן? זה טעים מאוד. לא, נו. נו, מתוך 10 זה? עובר את ה-8? בהשוואה, איזה 10 באיזה סולם? בסולם של 1 עד 10 של מישהו שאין לו מושג איך לבשל איזה פעם ראשונה בחיים שלו שהוא בישל פשטידה? כן, כי זאת אני. 10. באמת? כן. באמת? בסולם של מישהו שפעם ראשונה בחיים שלו מבשל ובחיים שלו הוא לא בישל כלום דבר וזה פעם ראשונה שהוא עושה פשטדה, 10. ואם הייתם מקבלים את זה במסעדה? מינוס 1. אני אשלם על זה במסעדה? וואלה, אתה יודע כמה הדבר הזה עלה להכין?
260 שקל! מה? כן! לא יכול להיות! כן! לא יכול להיות! אני אומרת לך! מינוס גמדים שעולה איזה 15 שקל! לא יכול להיות, נו! אין סיכוי! למה זה נראה לך שזה עלה כל כך הרבה? זה טעים? זה עם פרמזן? מה זה פרמזן? חבילה שלמה של הפרמזן! מה זה טעים? רגע, ליה, מה את אומרת? תמיד. לא, אבל כמה זה טעים לך אחד מתוך 10? 10 זה הכי טעים, 1 זה לא טעים בכלל. 10. חיים שלי. אתה רואה? מה? What are you doing? Are you trying it? ימי. ימי ים. סליחה? אתה לוקח עוד חתיכה? אני אבדוק את זה עוד קצת. נו, אז כנראה שמישהו יתקן. מה זה הרוטב שבתוכו? זה בשמן או מה? יפה. איך אתה יודע אם זה בשמן? הוא אמר בסרטון שהוא מכין סוג של כאילו משהו דומה פשוט עם הקוטג' זה מה ששמים בלזניה וציר, וציר ציר? כן ושמנת למה עשית ציר? כן מאיפה עשית ציר? עשית מרק וזה? כן, כן עשיתי נמס בקוס בואו, הולכים לאכול, בואו נלך למסעדה טוב, אז לפחות הכנתי משהו ולפחות הבנות שלי אוכלות מלא ירקות, נכון? זה מלא ירקות וזה מאוד מאוד בריא את לא אוהבת את האפונה בסדר, זה תוכנית האפונה, אבל תוכנית כל השאר אתם לא אוהבות את האפונה? למה עשיתם אפונה? זה מה שהיה אמור טוב בקיצור אני חושבת שאין אין עדיין החלטה מגובשת, אם זו הצלחה או לא. הכל מאוד טוב, כל הכבוד לך ואני מאוד גאה בך. אבל... את מכוונת יותר מדי גבוה. טוב. זה מסובך לעשות משהו כזה, נראה לי בשבילך. בקיצור... את עוד לא שם. תרשמו לנו בתגובות אם אתם חושבים שהצלחתי במשימה, כי אני חושבת ש... לפעם הראשונה הצלחתי במשימה. אם זה הפעם שלישית, אז זה כישלון טוטלי. יאללה. ביי! עידן בחדר השני אז הוא לא שומע אותי, אני חייבת להגיד לכם את האמת. זה דוחה, ברבות. לא אוהב. זה דוחה, הילדים גם לא אוהבים. לא אוהבים. וואי, איזה מדהימה אני, איך בישלתי מושלם. מה עשית שם?